כולם מדברים על ההתרגשות של הלידה, כמה הריון ולידה זה דבר מרגש, אבל אף אחד לא באמת מסביר מה שמים בתיק הלידה לרגע האמיתי. אני כבר בשבוע ממש מתקדם. עד לפני כמה ימים, אני אומרת לכם, באמת, לא היה לי מושג מה אני אמורה לשים בתיק הלידה שלי. אני רואה סרטונים ודברים, אבל כאילו, יש בלבול אחד שלם כשמדברים על הכניסה לחדר לידה ומה באמת לשים שם. יש לך תמיד מיליון דברים על הראש, אם יש לך גם ילד נוסף בבית, אז בכלל להתחיל עכשיו לעבור בין חנויות, כאילו, וזה ישב לי בראש כל הזמן, הפחד שאני אגיע ללידה בלי משהו חשוב, בלי כל הדברים שאני צריכה. ואז במקרה גיליתי שיש דבר כזה, תיק לידה מוכן. ראיתי את התיק לידה של ניצן, for moms, שזה פשוט מדהים, זה תיק לידה שבאמת משלב בתוכו את הכל. זה פשוט חוסך את כל ההתלבטות הזאת ואת כל הסטרס הזה שיש מסביב, כי גם ככה יש לנו סטרס לפני הלידה. זה דבר כל כך כאילו, שבאמת הצליח להוריד לי המון המון לחץ, כי אני מרגישה מוכנה. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה יש בפנים. אז קודם כל, התיק עצמו הוא מאוד כיפי ויפה, וגם אפשר להשתמש בו אחרי זה כתיק החתלה, שזה מדהים. אז פה יש לנו תיק קטן, שזה תיק רחצה, ויש פה המון המון דברים ממש שימושיים וכיפים. משחת שיניים, ויש פה בקבוקונים כאלה שאפשר לשים שמפו בפנים, שמפו מהבית, ויש פה כפפות ומברשות שיניים. באמת תיק רחצה כיפי ומושלם, מדהים המחשבה. עכשיו בתיק הגדול, בואו נפתח אותו ביחד. יש לנו כאן קודם כל תחתונים סופגים, שזה לאחרי הלידה, שזה כל כך חיוני וחשוב להחלמה שלנו. גרביים כיפיות כאלה לקרבולים. זה חגורה לתיק, שאפשר להשתמש בה אחרי זה. מה עוד יש לנו כאן? מגבונים. פה יש ממש דברים טעימים. מה? עפתי על זה, כאילו, יש פה שקדים וגוזי מלך וצימוקים וכאילו דברים שבאמת הם ממש כאילו עוזרים, וברגע האמת זה מדהים. פה יש מסרקים מלא קליפסים כאלה קטנים, איזה כיף. כאילו, אין, מי חושב על זה? זה מטורף. שמן שקדים ללידה, כמה זה חשוב. אני בלידה הקודמת בכלל לא יודעת, לא חשבתי על זה, אין, זה פשוט לחשוב על כל הדברים הקטנים. ופה יש לנו בשביל האווירה, בשביל שנעשה אווירה כיפית בחדר הלידה, אז יש פה כאלה טיפות שהן בריח של תפוז, שזה, אני אומרת לכם, מדהים, אני יכולה לנשום את זה ולערך את זה כל היום. גם שפתון תפוז ללידה, איזה כיף. שלא יתייבשו לנו השפתיים. חבילת מסטיקים. זה השוס, זה באמת עפתי על זה. תיקייה, בשביל להחזיק את כל המסמכים שצריך ללידה והכל. וגם פה זה מכינות ביחד, ממש יש פה כאילו רשימה של מה אנחנו צריכות להכין ביחד לתינוק, ומה אנחנו מכינות ביחד לנו. באמת בשביל שלא נשכח כלום, זה מדהים. יש לנו פה סבון מוס לשטיפה אינטימית. זה שפריצר גם לאזור האינטימי, למתי שצריך לשטוף, ופיג'מה, לפי המידה שלכם. מדהים, כאילו באמת יש פה מחשבה על הכל בתיק הזה, ובאמת זה כיף. תיק לידה עם כל כך הרבה מחשבה על האמא, כל כך הרבה מחשבה על התינוק שבדרך, וזה פשוט מרגש. אני ממליצה בחום. אז אני הולכת עכשיו לחדר הלידה, מוכנה. רגועה, מוכנה, כי אני יודעת, יש לי פה הכל, את כל מה שאני צריכה. אז תודה לך ניצן, ואני משאירה לכם את כל הפרטים כדי לרכוש את תיק הלידה שלכם. הוא מגיע גם במבחר של צבעים, אז תהנו, והעיקר שיהיה לידה קלה בידיים מלאות.